דורה ובוט, שט. לא, לא, עכשיו אתם תקשיבו לי, עכשיו שקט, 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 שקט. סתום את הפה, שמעת? אוקיי, אתה לא תצא על יובל, יא בן... אתה לא תצא עליו, יא בן... דורה ובוט. זה ג'אבר, תראו אותו עם האופנוע. זה השני, עם עוד טימקס אחי. זה השלישי עם בקבוקים. נראה לי יצרתי מלחמה בלייב הזה, אני מעדיף להגיד שאני לא דה כהן בכלל אחי, אני מעדיף פשוט לברוח. לא, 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 לא. אתה לא תצא על יובל, אתה לא תצא על יובל, לא תצא על יובל. מי הוא מדבר? מה יש לו? שט, נכון הוא נשמע כמו סייקניק? CYC! נראה לי אחי, לא יודע. אני מת אחי. מה זה תגיד לי רועי, השירים באו האלה? להריץ עליך. סטלבט פה, אני לא מבין. לא יודע מה זה, אתה שומע ילדים אלה תהיו בריאים באמא שלי, אני הולך מפה, מה זה עושים לי פה כאב ראש? שט, אני מת, אחי. גנון באמא שלי. אלק הוא שם לו דורה. אלק רוץ גורוץ, אני מת. תקשיב, ניסן, יא שותף, תקשיב. ניסן, שט, נראה לי ניסן רוצה להתאפק אחרי הלייב הזה. לא, ניסן, אתה עכשיו צריך להירגע, כי אני אשלח אליך אנשים, אתה לא מכיר אותי.